תורת החשמל להנדסאים שיעור מספר 68. בשיעור זה נפתור מעגלים בשיטת זרמי ענפים, או כפי שזה נקרא משוואות קירחוף. עד עכשיו ידענו לפתור מעגלים בסיסיים שבהם יש מקור מתח שווה ערך שקראנו לו E total, והתנגדות שווה מקור המתח שקראנו לו R total. כאשר יש מספר מקורות אנרגיה, יכולות להיות מקורות מתח או מקורות זרם או שניהם ביחד, ולא ניתן לאחד אותם ל-E total, הרי שאין גם משמעות לגודל R total, כיוון שכל מקור אנרגיה רואה התנגדות כוללת שלו, ולכן מעגלים אלו ניתן לפתור בעזרת משפטי רשת שנלמד בהמשך. השיטה הראשונה נקראת שיטת זרמי ענפים, שמאפשרת לנו למצוא את הזרמים בענפים על ידי בניית משוואות המתאימות למעגל. אם במעגל הנתון יש לנו בי ענפים ואין צמתים וצריך לחשב את זרמי הענפים, אז אנחנו צריכים סך הכל בי זרמים, כלומר מספר הזרמים כמספר הענפים. לכן צריך לרשום סך הכל בי משוואות באמצעות חוקי קירחוף. אנחנו נרשום N-1 משוואות KCL, כלומר חוק הזרמים של קירחוף, ואת השאר נשלים במשוואות חוגים. מקור מתח או מקור זרם יכול לספק אנרגיה כמקור, ויכול גם להיות צרכן אנרגיה כמו התנגדות. כדי לקבוע בין מקור ומקור אנרגיה או צרכן אנרגיה, מסתכלים על כיווני המתח והזרם במקור. אם המתח אינו בקוטביות מותאמת לכיוון הזרם, הרי שמקור זה אינו ספק אנרגיה. ואם המתח של המקור והזרם מנוגדים בכיוון, הרי שמקור זה צורך אנרגיה. לפנינו מקור מתח בעל כוח אלקטרומניע E לכיוון הפלוס, והזרם זורם באותו כיוון, לכן מקור זה הוא ספק אנרגיה. אם כיוון הזרם במקור הוא הפוך לכיוון המתח, הרי שהוא מהווה צרכן אנרגיה, למשל סוללה בטעינה. אם במקור זרם מתח הדקים שלו ככיוון הזרם, הרי שהוא מספק אנרגיה למעגל. ואם מתח הדקים של מקור זרם הפוך לכיוון הזרם, הרי שהוא יהיה צרכן אנרגיה. נדגים את הפתרון במעגל הבא. בשלב ראשון, נספור את מספר הצמתים במעגל. במעגל הנתון יש לנו שני צמתים, לכן N שווה ל-2. במעגל זה יש לנו גם שלושה ענפים. ענף מספר 1, ענף מספר 2 וענף מספר 3. בשלב זה נקבע באופן שרירותי את כיווני הזרמים בענפים וניתן להם שמות. I1 המסומן נכנס לצומת, I2 המסומן נכנס לצומת, ו-I3 המסומן יוצא מהצומת. נרשום את משוואת הזרמים לצומת. I1 שנכנס לצומת יהיה חיובי, I2 שנכנס לצומת יהיה חיובי, ו-I3 שיוצא מהצומת יהיה שלילי. לכן I1 ועוד I2 פחות I3 שווה ל-0. נסמן את המתחים במעגל. מקורות מתח, הכיוון לכיוון ההדק החיובי, ומפלי מתח בנגדים נגד כיוון הזרם שקבענו. נקבע את כיוון החיובי של החוג, אני בדרך כלל קובע אותם בכיוון השעון. נרשום עכשיו את המשוואות החוגים. כאשר רושמים את משוואות החוגים, שהן משוואות המתחים, כל מתח שיהיה בחוג בכיוון החוג החיובי יהיה בפלוס,
וכל מתח שיהיה מנוגד לכיוון החיובי יהיה במינוס. סכום כל המתחים יהיה שווה לאפס. במשוואה הראשונה יהיה לנו 60 בפלוס, פחות מפל מתח הנגד R1, ששווה ל-4 אום כפול זרם I1, פחות מפל מתח הנגד R2, שיהיה שווה ל-2 אום כפול זרם I3, פחות מתח E2, ששווה ל-20 וולט. סיימנו את כל המתחים בחוג, ולכן זה שווה ל-0. המשוואה של חוג השני, נתחיל מהצומת, יהיה לנו E2 ששווה ל-20 וולט בפלוס, ועוד מפל מתח על נגד R2 בפלוס 2 אום כפול I3, ועוד מפל מתח שנגד 6 אום R3 יהיה שווה ל-6 כפול I2, פחות מקור מתח E3 של 30 וולט, סכומם יהיה שווה ל-0. נכין את המשוואות לחישוב בעזרת מחשבון, כלומר I1 יהיה מתחת ל-I1, I2 יהיה מתחת ל-I2, ו-I3 מתחת ל-I3. כל המספרים החופשיים יעברו לצד ימין. המשוואה הראשונה, I1 ועוד I2 פחות I3 שווה ל-0. המשוואה השנייה, מינוס 4 I1 פלוס 0 פעמים I2 כי הוא לא נמצא במשוואה, פחות פעמיים I3, 60 מינוס 20 זה 40, עובר לצד ימין יהיה מינוס 40. המשוואה השלישית, אין בה I1, לכן זה יהיה 0 פעמים I1, ועוד 6 פעמים I2, ועוד פעמיים I3, ייתן לנו 20 פחות 30 זה מינוס 10, עובר לצד ימין יהיה פלוס 10. פותרים את המשוואות באמצעות מחשבון, ומקבלים את הזרמים הבאים. I1 שווה ל-6.818 אמפר, I2 שווה למינוס 0.454 אמפר, ו-I3 שווה ל-6.364 אמפר. מסרטטים את שלד המעגל עם כיווני הזרמים הנכונים. אם יתקבל זרם שלילי בפתרון המשוואות, הרי שכיוונו יהיה הפוך לזרם שקבענו בשרירותית קודם. ואם הזרם יהיה חיובי, כיוונו יהיה כפי שקבענו בתחילת התרגיל. שלד המעגל מראה לנו את הזרמים בענפים. I1 יצא לנו חיובי ולכן הוא יהיה בכיוון של הזרם שקבענו בהתחלה. I2 יצא לנו שלילי, לכן נהפוך את כיוונו. ו-I3 יצא לנו חיובי, לכן הוא יהיה בכיוון שקבענו בתחילת התרגיל. בשלב האחרון, אנחנו בודקים את תוצאות החישוב באמצעות מאזן הספקים, כך שסכום אלגברי של כל הספקי המקורות יהיה שווה להספק הנגדים. נתחיל בהספקי הנגדים. סיגמה פי אר יהיה שווה להספק של נגד אר אחד, הזרם דרכו 6.818 והתנגדותו 4 אום. אנחנו משתמשים בנוסחה של I בריבוע כפול R, לכן יהיה הספקו 6.818 בריבוע כפול 4. ועוד ההספק בנגד R2, התנגדותו 2 אום, והזרם שמצאנו 6.364 אמפר. לכן הספקו יהיה 6.364 אמפר בריבוע כפול 2. הנגד השלישי I3, גודלו 0.454 אמפר, והוא זורם דרך נגד של 6 אום. לכן הספק שהנגד יהיה 0.454 בריבוע כפול 6. אם נסכם את התוצאות נקבל שסיגמה פי אר שווה ל-268.177 וט. עכשיו נסכם את הספקי המקורות
ואנחנו צריכים להתייחס לכיוון המתחים והזרמים. אם כיוון הזרם מנוגד לכיוון המתח, אז ההספק יהיה שלילי, כלומר המקור הוא צרכן. ואם כיוון המתח בכיוון הזרם, ההספק יהיה חיובי, כלומר הוא מספק אנרגיה למעגל. ההספק של מקור מתח E1 יהיה שווה למתח שלו 60 וולט כפול הזרם 6.818 אמפר. ההספק יהיה חיובי מכיוון שהמתח והזרם באותו כיוון. ההספק של מקור E2 יהיה שלילי מכיוון שהמתח והזרם מנוגדים בכיוונים שלהם. גודל ההספק יהיה זרם 6.364 אמפר כפול מתח של 20 וולט. גם ההספק במקור E3 יהיה במינוס מכיוון שהזרם והמתח מנוגדים בכיוון. לכן הספקו יהיה מינוס 0.454 אמפר כפול 30 וולט. נסכם את הספקי המקורות ונקבל שסיגמה PE שווה ל-268.18 וואט. כלומר, קיבלנו כאן מאזן הספיקים, וזה אומר שהמעגל פטור בצורה נכונה. זהו סוף שיעור מספר 68, ובשיעור הבא נפתור תרגילים בשיטת זרמי ענפים. ניתן לרכוש את ספר תורת החשמל זרם ישר להנדסאים, שעליו מבוססים שיעורים אלו. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-33310.